זה מצוין, זה צריך להיות השגחה, צריך להיות משגיחים במקום. דברים של הכשר וכל זה, זה לא דברים פשוטים. לאט לאט מדינה הופכת להיות פחות חברתית, יותר פנאטית דתית. קשות לדתי זה עסק. בסדר גמור. כן, ככה זה צריך להיות בגללנו? אני חושבת שכן. אני חושב שזה דבר חיובי. הם אנשים שמבינים בקשרות, מבינים בדת, אז אני מאמין, הם צריכים להיות על זה החיים, לפי דעתי. אם לא הם יהיה החיים, אז מי יהיה החיים? אנשים חילוניים? אישית, אין לי משהו נגד, אבל היא לא שולטת אבסולוטית, ואני לא מרגישה את זה. זה לא נוח, זה קצת כפייה דתית. זה מתערב בהרבה עניינים במדינה, וזה לא צריך להיות ככה, אפילו שאנחנו מדינה יהודית. אמנם למדתי בבית ספר דתי, אבל אני חושב שהם עושים דברים איומים. שמה צריך לשלם? כל מסעדה צריכה לשלם עשרות אלפי שקלים של בן אדם שנכנס לעשר דקות, מסתכל ואומר שלום. נורא. אנחנו מדינה שהיא, כאילו, אנחנו מדינה שאמורים להפריד בין דת ומדינה, מדינה דמוקרטית, ואני חושבת שהם מאוד לוחצים. זה קטסטרופה אחת גדולה, אחי. צריך הרבייה, בטח שזה נוגע לאמונה של אנשים ולדת, שזה דברים שמרכזים הרבה כסף והשפעה וכוח. צריכים לפרק את המונופולים. זה טוב, באיזה גוף יכול לקחת עניין של כשרות חוץ מהרבנות? לא. רבנות זה הרבנות, וכשרות זה כשרות, וזה דבר מאוד מאוד חשוב בעניין של מסעדה שיש לו כשרות. כל מסעדה צריכה להיות כשרה, לפי דעתי. לא נראה לי שזה אפשרי. איפה שיש כסף זה בעיה, כן? כל אחד מחפש את האינטרס שלו ואת להקל בכל מיני דברים. שאלה מה זה כשר, וכל אחד זה משהו אחר, אתה מבין? אצל מישהו כשר זה יכול להיות ש... יש אוכל כשר אבל מבשלים בשבת, אצל מישהו אוכל כשר שזה כשר לפי גלחה, אתה מבין? פשוט שרשום איזה סוג של כשרות יש. כן, כן, אם זה אפשרי, אם זה אפשרי. ואם האנשים יסמכו על זה, אז אם זה אפשרי, כן. אין פה על מי לסמוך, אני לא חושב, לא נראה לי. צריך שיהיה מישהו אחראי שיגיד שכשר או לא כשר, שכן אפשר לסמוך עליו. לא. אולי משקרים, אולי זה אפשר, אז אני אמר, לא, שלילי. אם מדובר בכשרות יהודית, אז לא. כי אנשים סך הכל צריך לאבד את הצרכים ואת הרצונות שלהם, ויש אנשים שבאמת מחפשים את זה. בהחלט, אם הוא יגיד, אפשר להאמין גם לבני אדם, לא לכולם, אבל אפשר להאמין. בטח. כי אם לא מערבבים בשר וחלב, ואם לא, לא יודעת, שומרים, כאילו לא צריך דווקא משגיח בשביל שזה יהיה כשר. אם זה מסעדה שהיא רק חלבית או רק בשרית, אז מה לא כשר בזה?